אותנו שטובתם של רשעים רעי לצדיקים. הצדיק לא רוצה את הטובה של הרשע. למה? מה הבעיה? רושה טובה, למה לא? למה לא להזדקות אותו לעשות לך טובה? מה הבעיה? אלא מה היא? מה העניין? הרשע אף פעם לא עושה טובות. רשע זה אדם חד סטרי. אם הוא עושה טובה, זה רק כדי שהוא יקבל מזה משהו. כמו שחז"ל אמרו, חסד לאומים חטאת, כל חסד שעושים הלאומים הגויים, חטאו להם. למה? כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. כל חסד שהם עושים, עושים את זה לטובת עצמם. הוא מצפה לגמול, הוא עושה את זה בשביל להרוויח משהו. אין מצב שהוא עושה את זה נטו בשביל לתת, בשביל לעזור. או מחכה לטובת ענק כזו או אחרת, אבל זה העניין שלו. זה הגוי. וכך גם הרשע. הרשע בנוי על אותו קו, על אותו בסיס. זה הרעיון שלו. זה העניין. בשביל זה, אתם תראו שחז"ל אמרו שגוי ויהודי זה שונה. אומרת הגמרא, האומר, הרי אני נותן סלע זו בשביל שיחיה בני, הבן שלו בר מינן חולה. הוא נותן מטבע לצדקה ואומר שיחיה בני, בישראל צדיק גמור, באומות העולם רשע גמור. איזה הגיון יש בזה? בא גוי, כמו היהודי אותו דבר, זה הבן שלו חולה, זה הבן שלו חולה, רק זה יהודי, זה גוי. היהודי שם סלע צדקה ואומר שיחיה בני, צדיק גמור. גוי רשע גמור. טוב, תגיד לא צדיק, למה רשע, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממנו? מה זה פה? איפה ואיפה, מה, בגלל שהוא גוי? אז הוא גוי, מה אתה רוצה שיעשה? אומר רש"י, יסוד. למה באומות העולם זה רשע גמור, בסדר צדיק גמור? יהודי, גם אם הבן שלו חלילה, זה לא יעזור, הצדקה כביכול, לא חי בנו, הוא לא יצטער על הצדקה שנתן. גוי, אם הוא נתן צדקה והבן שלו לא חי, הוא יקלל את היום, הוא רוצה את הכסף חזרה. הוא נותן את זה רק על דעת כן, אם לא, הוא מתחרט, לכן זה רשע גמור, למה? כי אם הבן שלו לא יחיו, יתחרט על הצדקה, זה רשע. זאת אומרת, מלכתחילה הצדקה שלו היא רוע. זה רק על מנת לקבל, אין מציאות של נתינה. אותו דבר תראו, שלמה המלך שבנה את בית המקדש, הוא קרא על ברכיו והתפלל לקדוש ברוך הוא, ואתה תשמע שמיים את הגוי אשר גוי אשר יבוא לך מארץ רחוקה. זאת אומרת, הבית הזה, בית תפילה לכל העם, מי שיבוא להתפלל תעזור לו. שימו לב, מה שלמה המלך עושה לנו איפה ואיפה חלילה, חס ושלום, כביכול. מה הוא אומר הקדוש ברוך הוא? אם יבוא יהודי ויתפלל בבית הזה, מעמך ישראל, אז תראה ריבונו של עולם, תבדוק אותו. אם מגיע לו לפי המעשים שלו, תן לו. אם לא מגיע לו, אל תיתן לו. פילי פלאות. אילו גוי, בן מגיע, בן לא מגיע, תן לו. מה ההיגיון? אלא... אומרים חז"ל, שלמה המלך ידע שגוי, יהודי, גם אם לא יקבל את מה שמגיע לו, הוא לא יגיד, שמע, המקום הזה חלילה סתם. אלא מה הוא יגיד? לא מגיע לי, כנראה שאני לא בסדר, הוא יעשה תשובה. אבל אותו גוי, הוא יגיד, שמע, המקום הזה לא, שאני התפללתי, לא עשה כלום. לכן שמה צריך לתת לו. זאת אומרת שיש פה מצב כזה של... שטובתם של רשעים היא רעה. טובתם של רשעים... היא רעה. כי כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. פה ראינו, בפרשה שלנו, פרשה הקודמת, פרשת וישלח, אחרי שיעקב אבינו נפגש עם עשיו, מה קרה שם? אחרי שהוא נפגש עם עשיו, והכל הסתדר, ונהיה באמת, הוא נשק אותו, וחיבק אותו, וכו' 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 וכו'. מה אחר כך? יעקב נותן לו את המנחה, קח נא את מנחתי אשר ובאת לך, כן, כי חנה לי אלוקים וכי יש לי קול, ויפצר בו ויקח, ויאמר, מי אמר? עשיו, נשאה ונלכה ואלכה לנגדך. שמע, אומר רש"י, אני מוכן ללכת לאט, את הטובה הזאת אני אעשה לך. טובה? איזה טובה? אומר רש"י, שימו לב למילים. אומר רש"י, ואלכה לנגדך, בשווה לך. אני אלך איתך לאט לאט, תתי תתי. טובה זו אעשה לך שמעריך. ימי מהלכתי ללכת לאט כאשר אתה צריך. וזהו לנגדך בשווה לך. אתה לא תהיה לבד, אני איתך. אני צריך אותך. אני לבד, אני עם הקדוש ברוך הוא, לא צריך אותך, לך. מה יעקב אבינו עושה? אני חייב להשתחרר מהמשוגע הזה.
צריך ללכת איתו. לך. אומר לו יעקב, אבינו, מה אומר אליו, אדוני יודע, כי הילדים רכים. תשמע, יש לי פה ילדים קטנים. והצון והבקר עלות עליי, יש לי פה צון ובקר גם כן קטנים, צעירים. ודפקו מיום אחד, ומתו כל הצון, אני איתך, אני חייב למהר, כי לא נעים לי, אני רוצה לעכב אותך. ואז ימותו לי הצון, יעבור נא אדוני לפני עבדו. תקדם, אח שלי, תקדם. ואני את נעלה לי איתי, לרגל המנחה אשר לפניי, ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. מה זה אבוא אל אדוני סעירה? אומר רשי, לעתיד לבוא, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה, סדר. מה רוצה עשיו? עשיו רוצה ללכת עם יעקב, למה? עשיו רוצה לקחת את יעקב, את הבנים שלו, ולהחדיר לו את התרבות שלו, את השטויות שלו, את האבנים שלו. כמו שכתוב לפניכם, הציג עיני עמך מן העם אשר איתי. מה אומר לו יעקב? מה אומר לו יעקב? הציג עיני עמך מן העם אשר איתי. מה זה צחן בעיני אדוני? צריך, כל בסדר, בשביל מה? מה הוא רוצה להראות לו? את הילדים שלו, איך הם נראים, איזה בלוריות, איזה קוקו יש להם, איזה עגילים, איזה קעקועים, איזה גופות, איזה שטויות, שהוא לא רוצה שילדים שלו ילמדו את השטויות הללו. יעקב אומר לו, למה זה ימצא חן בעיני אדוני? עזוב. תשאיר את שלך אליך ואת שלי לי. אני לא רוצה. כל טוב שהוא חושב שהוא עושה טוב, ליעקב זה רע. זה נראה בעיניו שלה, של עשיו טוב. למה מסכנים שילמדו, שידעו השכלה, שידעו זה, שידעו פה, שידעו שם? למה? לא. להכניס רוחות זרות לתוך עולם התורה זה חוכבן. אל תבין, אני לא רוצה את הטובה שלך. אז יעקב אבינו מתחמק בכל דרך רק להשתחרר מהאיש הזה שקוראים לו עשיו. עשיו כל כולו זה רצון לקבל, עשיו כל כולו זה רק הראייה שלו. הוא חושב שהראייה שלו היא הראייה והיא הדרך, ואני יכול אפילו ללמד את הצדיק איך לחיות, הוא לא חי נכון, הוא טועה בדרך. יש כאלה גם הורים, שהם לא מכסים את זה מרוע. מה, אתה לא מבין, אני מבין, גם אני אוהב דת, הכל בסדר, כן, אבל מה, להיות יותר מדי דתי, ואתה תלמד כל היום, ואתה תהיה בברך, ומה תאכל, ומה תשתה. לא יודע, לא ראיתי אברכים מוזנחים, בלי עין הרע, נראים יותר שמנים מכולם. מה תאכל? אוכלים יותר מכולם. מה תשתה? ברוך השם, נער הייתי גם זקנתי, לא הייתי צדיק נעזב. ברוך השם, חיים יותר טוב מכולם. רק מה? לפי השכל של ההורה שהוא באמת כביכול דואג, זה באמת בא מקטע של דאגה. אבל הקו המחשבה שלו לא נכון. הוא חושב שהוא מפרנס את העולם, והוא לא מבין שרק אחד זן הוא מפרנס לכל. הוא חושב שהוא מנהיג את העולם, והוא לא מבין שיש אחד שמנהיג. הוא חושב שדירה אנחנו עושים, והוא לא יודע שמי שנותן דירה, זה רק הקדוש ברוך הוא. יכול להיות אנשים ברחוב עובדים כל החיים ואין להם בית. יכול להיות אברך שנשוי שבועיים יש לו בית. מה הקשר? אין קשר. אין קשר. אכן צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול בחיים. לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם. כמו שלא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם, תדעו לכם, רבותיי, זה גם כן אצל הצדיקים והמון העם. לא מחשבותינו מחשבותיהם ולא דרכנו דרכיהם. החשיבה היא הרבה יותר מתומצתת ויותר תכליתית ומכוונת במדויק. ממש בול למטרה. האחרים, רבותיי, רואים אפלה, רואים צללים, לא רואים. רואה ואינו יודע מה הוא רואה. בשביל זה הגדולי הדור נקראו תמיד עיני העדה. למה קוראים להם עיני העדה? איך הגמרא אומרת על הפסוק? איך כתוב שם? עיני חיונים. מה זה עיני חיונים? זה עיני העדה. יש להם עיניים שיכולות לצפות למרחוב. הם יודעים לראות את המציאות עדק היטב, הוא יודע באמת מה רוצה כאן בזה, באמירה הזאת. כל ניואנס באמירה הוא כבר קולט מה הוא רוצה להגיד. כל ניואנס באמירה הוא קולט כבר לאן הוא חותר. אתה לפעמים מתפלא, רגע, למה הוא ענה לו ככה? למה הרב ענה לו ככה? מחילה מכבוד הרב, למה? אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. 40 שנה לקח לעם ישראל להבין מה משה רבנו אמר. רק אחרי 40 שנה, כך כתוב שם, ולא נתן לכם אדוני לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. 40 שנה לקח להם להבין מה אמר משה רבנו. חשבו שהוא טועה חלילה בר מינן. אבל משה רבנו זה משה רבנו, זה לא אתה. משה איש האלוהים. תפילה למשה איש האלוהים. חציו ומטה אדם, חציו ומטה אדם. אין לך מושג בהבנה מה זה משה רבנו.
הגדולה והעוצמה של אדם שבכלל שום קשר בינו לבין העולם הזה, שום קשר בינו לבין חומר, לבין גשמי, כלום, הוא לא קשור לעולם הזה בכלל. הוא סולם מוצא ארצה וראשו מגיע השמיים, הוא לא פה. יעקב אבינו, אין לו שום קשר לעולם הזה. זה אנשים שלא קשורים לפה בכלל. כל הפעולות שלהם החיצוניות שנראות כגשמיות, הכל זה רוחני, אין להם שום קשר לעולם הזה. שום כלום. היה פעם. תשמעו, אני רוצה לתת לכם, יש מלא סיפורים על זה. לא עולה לי עכשיו בראש, אבל אחד הסיפורים, שסיפרתי לכם אותו פעם. אבל זה תמיד נותן, זה מביל. פעם באו לרב משה פיינשטיין עליו השלום. הרב משה פיינשטיין היה גאון עצום. היה גאון עצום, תמיד חכם, מפחיד, מפחיד. הוא היה ענף ברמות שאין דברים כאלה. והאיש משה ענף מאוד, ממש ככה. מרן הרב עובדיה, עם כל גדולתו, שהגיע לארצות הברית, אמרו שהוא התרגש. אמר, אני מתרגש מאוד. הוא אמר, מה אתה מתרגש, הרב? אומר לו. אומר, אני הולך לפגוש היום את גדול הדור, את הרב משה פיינשטיין. אומר, אותו יום הרב היה אצל מלאכים ורוזנים. אומר, בכלל, יאללה, בוא נו, יאללה, נלך. מה שהגיע לרב פיינשטיין, אומר, הוא כולו היה אחוז ברטט. וואו, אני הולך לפגוש את גדול הדור. שהרב פיינשטיין ראה אותו, רעד בעצמו, אני רואה את גדול הדור, כן? ככה עובד. אבל הרב פיינשטיין היה תלמיד חכם מפחיד, תלמיד חכם עצום וענב. אתם יודעים, תארו לעצמכם ש... היום אחד נכנס לכולל ואומר ככה, הרב, כולם משתובבים. אני הרב, אתה הרב, אני הרב. כולם רבנים, ברוך השם. ואמר, כולם רבנים. אבל הרב פיינשטיין הלך ברחוב, וקוראים לו משה, הרב משה פיינשטיין. אחד צועק לבן שלו, משה! אז הרב פיינשטיין ניגש אליו, אומר לו, כן, מה אתה רוצה? הרב, חס ושלום, אני אקרא לרב משה. אמר לו, קוראים לי משה, אני לא מבין מה אתה שואל. אני אגיד לרב, אני לא מבין מה אתה רוצה, קוראים לי משה. חס ושלום, הרב, לא התכוונתי לרב. זה לא נתפס. אז הוא, באו אליו פעם, וסיפרו לו סיפור. מה היה? היה יהודי אחד, שהוא היה מלשין גדול. הולך, מוסר אנשים לשלטנות על כל מיני דברים ועל כל מיני זה. מוסר, מוסר, מלשין. זה עשה ככה, זה בנה, זה עשה, זה ילימס, זה זה. אנשים היו חוטפים זפטות על ימין ועל שמאל. לא ידעו איך להשתחרר מהבן אדם הזה. עד שיום אחד החמור הזה מת, התפגר, הלך לעזאזל. טוב? תראו מה זה נבל. הלך, שהוא מת, הגיע פתק מהמת הזה, לפני שהוא מת כתב פתק, שיתנו אותו לחברה קדישה. מה הוא מבקש בפתק? הוא מבקש שיקבירו אותו בצד הכי בזוי של בית הקברות, בפינה, שם איפה כל הבררה, איפה כל המזבלה, שם שישים אותו. למה? הוא מתחרט על מה שהוא עשה ליהודים, הוא יהודי בעצמו. הוא מתחרט על מה שהוא עשה, והוא רוצה לקבל עצמו תשובה, והוא חייב לחפר על זה בשביקבירו אותו מקום בזוי. טוב? מה, החברה קדישה, הבן אדם רוצה מבקש, כל הכבוד, וואלה, לפחות שמת עשה תשובה. פס, צריך לשאול את הרב, מה הרב אומר? הגיעו לרב פיינשטיין, הביאו לו את המכתב של המת הזה, הוא שתקף, שתקף, שתקף. מה הרב אומר? צריך מצווה לקיים דברי המת, הוא רוצה תשובה. אלא מי הוא בכלל? שהוא יחליט איפה יקבירו אותו. תשובה שיעשה תשובה עם עצמו. הוא לא מחליט איפה להיקבר. אני חושש מהשטות הזאת מאוד. מי יודע מה הוא עושה, מה הוא רוצה. תקבירו אותו רגיל. הרב, יש פתק, הבן אדם עשה תשובה. שמעתם מה אמרתי? שלא תעיזו לשנות מה שאמרתי, תקבירו אותו רגיל. הרב אמר, הרב אמר. תראו מה זה ראייה. קברו אותו, מקום רגיל. למחרת, למחרת, מה הוא עשה, הטמבל הזה, שלח פתק, לפני שמת, תראו איזה רשע, אפילו בגיהנם לחוזר בשבילה. שלח פתק לשלטונות ואמר, תדעו לכם, היהודים כל כך שונאים אותי שאני הייתי איתכם ועזרתי לכם, תראו, הם יקברו אותו בזבל, בצד של הבית קברות. עכשיו הם באו יום למחרת לבית קברות. איפה קברו אותו? אמרו, איפה הוא קבור? אמרו, לא, פה. אה, פה? מזל שהוא לא חיין, הורדים לו את הראש, שקרן. טוב, הלכו. הוא שואל אותם, תגידו, למה? הקברן לא הבין, מה הם רוצים? למה? הראו לו את הפתק. תראה כמה הרב צדק, הלך לרב, אמר לו, הרב! אמר לו, אתה רואה איזה רשע מרושע? אתם רציתם לשמוע בקולו? אפילו שהוא עומד, הוא עושה תכסיסים להפיל את עם ישראל. תראו מה זה ראייה של גדולי דור.
מי אתה? שתחליט איפה יגברו אותך. אתה עושה תשובה, אתה עושה תשובה לעצמך, מה אתה מחליט לבית הדין? שום דבר לא. יש פה איזה משהו. תראו כמה העיניים שלהם עדינות. טאק, קליטה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים ליפול. נותן להם לראות דברים. פלא פלאות, פלא פלאות. עיניי חיונים. הטובה של הרשעים היא לא טובה. צריכים לדעת רבותיי. לפעמים אתה שומע אנשים שכביכול מדאגה ומקרבו ישים מרובו. חזל אומרים על הפסוק איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו. עשיו באמת אומרים חזל חיבק את יעקב ויחבקהו וישקהו. מה זה וישקהו? ניקוד למעלה, יש נקודות. הניקוד ממעט את הכתב. מה זה בא להגיד? יש מחלוקת. לפי דעה, לא כפי רבי שמעון ברוך, לפי דעה שנייה. מה עשה? בא לנשוך ליעקב אבינו את הצבא. חבק אותך, תשים לב איפה השיניים שלו. בא למשוך לו את הצוואר ולהרוג אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך לו את הצוואר של יעקב אבינו לשיש, נשברו לעשיו כל השיניים. איך תדע, אולי עשה השתלה. כל השיניים הלכו לו לעזאזל. ואז עשיו אבי, עשיו בכה על הכאבים שהיה לו, ויבכו. מה זה ויבכו? עשיו בכה שהשיניים נשברו לו. יעקב בכה על הצוואר שנפך לשיש, זה כואב שהצוואר הופך לשיש. על זה בכה. זה צריכים לדעת רבותיי, נראה חביב, נראה מחבק, זה חיבוק טוב. תחפש מאחרי החיבוק איפה השיניים מחשבים. יש ליד החיבוק שיניים גדולות. אנחנו רבותיי לא צריכים להיבהל מכל שטות שמישהו בא לעשות לי טובה. תקשיב, תבדוק טוב מאיפה הטובה הזו מגיעה. מאיזה כוונה מגיעה אותה טובה? אולי זה כאותו פיטיון שעל פני, על הקרס למעלה? הוא מחפש את הפיטיון איך לתפוס אותך? תבדוק טוב, אל תאמין. חזל אומרים כבדהו וחשדהו. במי? בכל אדם. בכל שכן באחד שהוא רשע. שם בכלל, אתה צריך לדעת, הוא בא מכיוון אחר לגמרי. הוא בא מכיוון של נהנתנות, מכיוון של רווח. אם לא יהיה לו רווח אלו, הוא לא מזיז את היד שלו בשביל זה. אז כל אחד צריך לדעת באמת, העבודה שלנו הגדולה, הרבה עבודות גדולות, הרבה נשים פעמים, נשים בעבודה, חברה מייעצת לה ונראה כזאת אוהבת. עצות אחיתופל, היא מחריבה לך את הבית. תעשי ככה ותעשי ככה ותגידי ככה ומה את פריירית? מה את שומעת את השטויות שלה? מה היא גדולה? דור? מה היא האישה הזאת? מה היא זה הגברת הזאת? מה היא מבלבלת את המוח? מה יש לה דעת תורה? מה יש לה? יש לה דעת תורה. תורה בארמית זה שור. יש לה דעת של שור, מה יש לה? מה היא יודעת מהחיים שלה? לפעמים באים אנשים, כן, ההוא אמר לי, מי זה ההוא? ספר לי, מי הוא? גדול דור? תלמיד חכם? מה הוא יודע? ספר? הוא יודע משהו? שפעמים גם הרבה פעמים מרצים. מרצים לוקחים לעצמם קרדיט של איזה גדולי דור. כן, ככה, תעשה, מי, מה, על מה, מה, אתה רב, אתה תלמיד חכם, אתה גדול דור, מי אתה? רבותיי, תדעו לכם, זה לקחת שרבית ענקית. גדולי דור היו אומרים, תשמע, ארבע חלקי השולחן ערוך, זה קשה מאוד לדעת. השולחן ערוך החמישי זה השולחן ערוך הקשה ביותר. אתם יודעים מה זה שולחן ערוך החמישי? זה כבר ההשקפה. ולדעת לתת עצה במקומות נכונים. זה סייעתא דשמיא שאין דוגמתה. בא לך אחד חזר בתשובה לפני שנתיים, שלוש מרצה. תעשה ככה, מאיפה אתה באת? אתה עוד לא יודע ליצור לי ידיים, אתה בא בבל את המוח? מה אתה מקשקש? מה, בגלל שאתנו לך במה? גם אם יש לך 1,000 צופים ו-2,000 צופים, מה אתה מבין מהחיים שלך? למה אתה לוקח לעצמך שרבית שאינה שלך? אתה לא מבין בזה כלום. אז אנשים, שמעת מה הרב אמר? רב? מי זה? זה... אבל אתה לא בא למעט בכבודו של אף אחד, אבל ממחילה מכבודו של אותו מרצה, עם כל הכבוד לך, אתה לא במקום הזה. תראה אחד רופא שיניים בא ואומר לך, שמע, אני חושב, אתה צריך ניתוח לב. אתה מבין בלב? לא, לא, אבל נראה לי לפי השן. מה קשור שן ללב, קדחת, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מקשקש? רבותיי, רופא אמיתי? אתה יודע מה עושה? אם אתה בא אליו עם כאבים אחרים, אומר לך, תשמע, אדוני, אני רופא גרון. אף אוזן גרון, אני לא מבין בזה, לך לשם. מי שבא לדיאגנוסטיקה ברכב, אומר לך, אדוני, אני חשמל, לא מבין במכונאות, עבור להוא, מי שאמיתי. מי שבלבל את המוח, תיזהר ממנו. מה אתה מקשקש? תגיד, אני לא יודע. תגיד, אני לא יודע. רבותיי, אחד הדברים הכי חכמים בעולם, לעולם ילדים, למד אדם לעצמו לומר, אני יודע. לא יודע. לא יודע. הנה, תשאלו את אושרי יושב פה. כמה פעמים אנשים מתקשרים אליי, הלו, קח את המספר טלפון של הרב אבידר, הוא דיין, הוא יענה לך. מה הרב אבידר אמר לך? אמר לו הרב אבידר, תשמע, לא אני בא לתת עכשיו לפאר את עצמי, אני רק רוצה להגיד לכם קו אמת, מה אני? אני לא בא עכשיו לתת לעצמי תפיחות על השכם. זה לא אני, אתם מכירים אותי. מה אומר לו? תשמע, אושרי. אומר לו הרב אבידר, לא ראיתי כזה דבר. הרב זר, כל האנשים שלו, הוא,
הוא לא, הוא לא מתבייש לשלוח אנשים אליי, איך הוא עושה את זה? אני לא מבין את השאלה בכלל. אם זו האמת, ואני לא מבין במשהו, אני עכשיו עובד באינסטלציה, ואני לא מבין בחשמל. אשלי, אני אינסטלטור, תקשיב לי, תחבר את החוט הזה לשם, אתה רוצה להרוג אותו, לשרוף לו את הבית, לקחת אותו לגיהנום, לאן אתה רוצה לקחת אותו? שוגע. אבל אני לא לוקח אחריות, אני לא רוצה ללכת לגיהנום עם הזקן. זה חומר בעירה טוב, זה אחלה פתיל. זה שידליקו אותי. אני לא עושה את הדברים האלה, כי אני מבין מה האמת. אני לא מבין בחושן משפט, נקודה. הרב אבידר דיין, אני לא מתעסק בזה, לך אליו, מה העניין? לא הבנתי, מה הבושה? אם אני רופא אפוזן גרון, אני צריך להתבייש להגיד, אחד בא אליי, שלום אדוני הרופא, מה אתה עושה? כאבי שיניים, אפוזן גרון, לא משנה, אתה עובד בפה, תעסק לי עם השם. הקשר, מה הקשר? אני לא מתעסק בשיניים. לך, יש שם רופא שיניים, זה בושה להגיד את זה? ודאי שלא. אחד לא מבין בהשקפה, לא מבין בכלל בהנהגה של בעלי תשובה. הוא ראש כולל, ואז מה? אתה מבין בבעלי תשובה? היה לך יד ורגל בזה? התעסקת על זה בחיים שלך? אתה מכיר את האורח החיים שלהם? מה אתה מייעץ לו לעשות? מה אתה מבלבל את המוח? אתם יודעים כמה זה מעצבן אותי? אני רואה את הדברים לפחות לצאת לי, לא יודע, קרניים מהדברים האלה. מה אתה מבלבל את השכל? אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר שנפלו מהתורה בגלל אנשים כאלה? היו בעלי תשובה, הלכו, אל תלך לשיעורים האלה. מי אתה, יחתיכת תאיש עם זקן? תסלחו לי שאני אומר, תאיש, אתה פרא אדם, אתה גוי, אתה לא יהודי בכלל. אם אתה מעיז לעקור אדם משיעור תורה שמרים אותו. אבל אני מכיר עשרות, עשרות אנשים שירדו משיעורי תורה ופשוט נפלו. למה? בגלל טיפש כזה. בוא תלמד גמרא, הוא צריך ללמוד גמרא. זה עכשיו הזמן שלו ללמוד גמרא. מה אתה מבלבל לו את השכל? תן לו להתמלות בתורה. אני מכיר עשרות אנשים ביהוד שאמרו להם ככה. באו כל מיני פושרים, אברכים, אברכונים בגיל 22. פתחו שיעורים לגמרא, אל תלך לשיעורים של הרב זר, תבוא לשיעורים. אתם חושבים שאני מחפש רייטינג? זה הבעיה שלי. אתה יודע מה הכאב שלי? אני אמרתי להם מההתחלה, אתם עוזבים את השיעור. אין לי בעיה, יבואו אחרים. זה לא העניין. אתם טיפלו מהתורה. וככה היה, רבותיי, כל אלה שעשו את זה, פשוט נפלו. אתה צריך עכשיו אחיזה של מוסר שיחזיק אותך ביום יום שלך. מה? עובד לשיעור, שיעור שנגח את הפרה, זה כל החיים שלו נוגח, מה אתה רוצה ממנו עכשיו? מה לא עכשיו ולשיעור נגח פרה? לא שאני בא חלילה למעט בעסק הגמרא, אבל רבותיי, צריך לדעת קודם כל לנקש את העשבים השוטים. הוא בא עם כל השטיות שלו, עם כל האבנים שלו, הוא בא יום, יומיים, שלוש לשיעור, מוצא חן ולדע, קצת קשיים, הוא נזרק החוצה. מה ייתן לאדם כוח להחזיק מעמד? רבותיי, צריך לדעת לפעמים למי להקשיב ולמי לא. לא כל אחד שיש לו זקן, יאללה, אני רואה... כל אחד עם חלוק לבן זה רופא? לפעמים חלוק לבן זה מלאך המוות. מה, לא מבין, מה הקטע? מה, כל אחד שיש לו זקן זה רב? כל אחד שיש לו איזה כובע ושם איזה פאות שאפשר לתפוס איתם סוסים, אז הוא נהיה, מה? הוא נהיה אדמור? מה, לא מבין, איך זה הולך? מה, לא מסתכלים על... מה הנה, רפרטואר? מה הבן אדם הזה? מה הוא יודע? מה הוא עבר? מה יש לו בהיסטוריה שלו? מה הוא יודע מהחיים שלו? ככה הולכים? זה יכול לשגע לי את המוח. שגע לי את המוח. אתה זורק את החיים שלך לאן? בן אדם, לאן? בידיים של מי? בידיים של מי? למה? ואני הכי הרבה כועס על אותם אנשים שעושים את הטעויות האלה. כמה אנשים אני שמעתי? היה פה בחורים בישיבה, אני לא אצא לכם שמות. בחורים שהיו פה עריות. עריות היו בישיבה. חזרו לעיר שלהם? נהיו חילונים, למה? אחד מהאברכים שם אמר לו, מה אתה לומד שם? שם לומדים? זה לא בשבילך, בוא אני אקח אותך לישיבה אחרת. היום עם מגילים, עם קוקויים, עם קרחות. מי שם לך שר ושופט, תגיד לי, אתה גדול דור? אתה לקחת אחריות בחיים שלך על משהו, אתה לוקח אחריות על זה שאתה מוציא אותו מהישיבה, ומה אתה עושה? אתה יודע שאתה יכול לגרום לו להיות גוי? מה עשית? לא, אני לא התכוונתי, אבל מה? אז למה אתה מדבר? רבותיי, למילים יש משקל, ומשקל כבד מאוד. בחיים שלך, אל תזרוק מילה, אתה לא יודע מה גודל האחריות מאחורי המילה. לא, לא ידעתי. לא ידעתי זה פשיעה. מה זה לא ידעתי? אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. זה שאתה לא ידעתי זה לא אומר כלום. לפני שאתה חושב להוציא מילה מהפתח, תחשוב מה אתה מוציא. בפרט עם אנשים שהם בתחילת דרכם והם מאמינים לכל אחד. רבותיי, פתי מאמין לכל דבר, אומר שלמה המלך. אנחנו כמו פתאים, כל אחד זורק מילה. לא, הוא דתי. אז מה הוא דתי? דתי זה ראשי תיבות, דגן, תירוש ויצהר. מה זה דתי? מה זה בלבול מוח הזה? מה זה? הוא מבין משהו מהחיים שלו? מה הוא מבין? מה הוא יודע? מה הוא עבר? מה יש לו, יש לו ניסיון? תראו, במכונות כביסה אנחנו מחפשים ניסיון. אינסטלטור תחפש כמה ניסיון יש לו. חשמלאי תחפש כמה ניסיון יש לו. קבלן בכלל תחפש כמה ניסיון.
למה שמגיעים לתורה לא מחפשים ניסיון? בוא נע, מי הוא? מה הוא יודע מהחיים שלו? כמה הוא התעסק עם זה? מה, כל אחד, אותה אנשים לא יודעים עוד כלום מהחיים שלהם, רק חזר בתשובה, או רק הוא אברך, לא יודע כלום, הוא מייעץ עצות, ומתיר אסורים, וזוקף כפופים. תגיד לי, לאן הלכת? למה אתה לוקח שרבית שאינה שלך? למה? אני בחיים שלי לא עשיתי את זה, אני לא עשיתי ולא אעשה. אם אני יודע נושא שאני לא טוב בו, אני אומר לו, אדוני, לך, אני לא מתעסק בזה, לך, לך. נושא שאני יודע שאני יודע להתעסק איתו, אני אתעסק איתו. ואם התעסקתי בנושא וראיתי שהנושא הזה למדי כבד עליי, אני מעביר אותו הלאה למישהו יותר טוב. מה, אני מתבייש? יגידו שהוא יותר טוב ממך. יגידו מה שרוצים, אני אשתחרות עם מישהו. מה, אני הולך עכשיו לקבל מדליה? מה אני הולך לקבל? כלום, זה לא מעניין אותי בכלל. רבותיי, אני הולך לפי קו האמת. מה אני? בואי נה, מסכן הבן אדם שעומד מולי, אני צריך לעזור לו, לא לי. אני לא צריך לגדול על הגב שלך. אני צריך לדאוג לך. זה חשיבה אמיתית. אם אדם מתחיל לעשות חשבונות אישיים, אוי לנו רבותיי, אוי לנו, אם אתה מתחיל לעשות, אתה יכול להיות בתוך התורה, ולהיות נבל ברשות התורה. כן, אתה עושה חשבונות אישיים, איך? מה זה? מה זה? מה זה? רבותיי, לפני עיוור לא תיתן מכשול. כסור דאורייתא. מה זה לפני עיוור תיתן מכשול? הקראים מסבירים, מה זה לפני עיוור תיתן מכשול? קראים, מה זה קראים? קרא, פסוק. הם רק פסוקים, לא מאמינים בדרשות של חכמים. מה הם אומרים? מה זה לפני עיוור תיתן מכשול? הולך ברחוב, רואה עיוור, הולך מביא אבן, שם לו, אהו, טומטם, זה הפשט של הפסוק? גם זה. אומר רש"י, מה זה לפני עיוור לא תיתן מכשול? לפני עיוור לא תיתן מכשול, אומר רש"י, שאתה נותן לו עצה שאינה הוגנת לו. אתה מייעץ לו עצה לא נכונה, למה? כי אתה מקווה להרוויח משהו מהעסקה הזאת. כן, כדאי לך, תעשה ככה, ואתה עוקף אותו ו... לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז למה אתה מייעץ משהו שאתה לא יודע? למה אתה מייעץ משהו שהוא לא טוב? סתום את הפה שלך, לא יודע לעץ. אני לא יודע. לא כזה נורא לדעת להגיד, לא יודע. למה מה, אתה כזה גאוותן שאתה מתיימר לומר לכולם שאתה יודע הכל? לא יודע. רש"י. אתם יודעים כמה פעמים בחומש רש"י אומר, הוא בגמרא, דבר זה איני יודע מהו. אתם יודעים כמה מקומות ברש"י אין רש"י? אין על הפסוק הזה רש"י, או אין על הגמרא הזאת רש"י בכלל. אוף, למה הוא פה לא כתב? שיכתוב משהו. לא כתב. לפעמים זה דווקא בסוגיות הכי קשות, רש"י פתאום לא כותב. כאילו, אומר לך, אדוני, קפוץ למים, כל החיים אני אכיל אותך? יאללה, תחנק. קפוץ, רש"י, עכשיו רש"י, אין רש"י, אני לא פה. בוא נראה אותך. ודווקא זה במקומות הכי, הכי שאתה צריך את רש"י, פתאום הוא איננו. ויש מקומות שרש"י פשוט לך לא לכתוב כלום. אל תכתוב. למה כל העולם צריך לדעת שאתה לא יודע? אתה מפרסם את זה לכולם? אל תכתוב, לא יודע בשביל הדעת. רש"י כותב, לא יודע. בשביל מה? אני רוצה לגלות לך שאפילו אני רש"י, יש מקומות שאני לא יודע. אז תלמד גם אתה להגיד לא יודע, סתום את הפה. יש. גרא. הגאון מווילנה. אני אמרתי לכם את זה כמה פעמים, תשמעו כמה זה יפה הדבר הזה. אומר הגאון מווילנה, תראה, בתורה אין כזה דבר, סתם נכתבה פה אות. מה זה? סתם יש פה נקודה. מה זה? סתם יש פה... אין. אין טיפת דיו בתורה שהיא מיותרת. קוצו של יוד. קוץ, על כל קוץ וקוץ רבי עקיבא דרוש תילי תילים של הלכות. אין סתם. אות מיותרת, סקת, סקת, סוכות, יש שם למקרא, יש שם למסורת. מי שלומד גמרא רואה, וואו, מה עושים עם אות אחת? איזה שינויים, איזה... פחד עם מי? אוקיי. גם הניקוד שלנו בתורה. אתם יודעים, זה הולך לפי סדר העולמות. טנטה. טנטה? מה זה טנטה? טעמים, נקודות, תגים, אותיות. צריך לדעת שהאותיות זה הכי נמוך. תגים זה מעליהם, נקודות עוד יותר, וטעמים עוד יותר. זאת אומרת, מה שלא כתוב בספר תורה, למה לא כתוב בספר תורה ניקוד? מה צריך לשגע אם סכן את הבעל קורא להתכונן? קורא, קמץ, פתח, כל טוב. אסור! אוי ואבוי. למה? זה עולם כזה גבוה של, של, של הניקודים, שאסור לכתוב אותו. למה לא כותבים טעמים בספר תורה, צריך להתכונן? רביע, זה כיף קטוש, שופר מאופח, זריקה, מזריקה, מה שאתה רוצה שים שם, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה משגע אותו? תתכונן, תכין, מה קורה? שוטף, מה הבעיה? אסור לכתוב, כי זה עולם גבוה יותר. שתי הנמוכים זה אותיות ותגים. הגבוהים יותר, רבותיי, זה הטעמים והנקודות. הטעמים והניקוד, כן. וואי, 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 זה גבוה. זאת אומרת, רבותיי, שכשכל התורה שלנו מנוקדת, זה הכל מדויק ומקובל עד משה רבנו. אז עכשיו אם אני אומר, כתוב בתורה פעם אחת, לא תרצח,
ופעם שנייה כתוב לא תרצח. אומר גאון מווילנה, פעם אחת כתוב בתורה לא תרצח עם קמץ, פעם אחת כתוב לא תרצח עם פתח. תחת הצדיק, פעם אחת כתוב תחת הצדיק, לא תרצח. פתח, קמץ, פעם אחת לא תרצח עם פתח. שואל הגאון מווילנה, אני לא מבין. לא, פעם אחת כתוב לא תרצח עם קמץ, פעם אחת, מה זה? מה זה השינוי הזה? או ששתיהם יהיו בקמץ, או ששניהם בפתח. שאלה יפה, זה הגאון מווילנה. תשמעו מה הוא עונה. יש גמרא, מסכת סנהדרין. הגמרא אומרת, על הפסוק, כי רבים חללים הפילה ועצומים כל הרוגיה. מה זה? אומרת הגמרא, שימו לב למילה הפילה, מלשון, נפל. מה זה נפל? בר מינה נולד לפני הזמן. במקום להחזיק ברחם, הרחם צריך לבשל את התינוק. רחם זה אחד הדברים המופלאים של הבורא יתברך. מי שראה תינוק באינקובטור זה חיקוי כזה זול לרחם. רבותיי, ברחם הילד מתבשל בדיוק בטמפרטורה הנכונה, ובדיוק עם הבולמי זעזועים הנכונים. רבותיי, אישה תקבל בוקס בבטן, התינוק לא קורה בפנים כלום. מי שראה פעם איך נראית השיליה, איזה בולמי זעזועים. אני ראיתי שיליה במציאות, רבותיי, זה לעמוד ולהגיד, השתבח שמך עליו לצרוח, לצרוח שהשמיים יקראו. לראות את הג'ולות של הדם, כאלה גושים כמו כבדים, הכל מלא, בולמי זעזועים. בוקס, שום דבר לא מגיע לילד. הגנה מוחלטת, ויש לו שם שתייה, ואוכל, והכל מדויק, בול, כמו שצריך, לא פחות ולא יותר. אתם שואלים, זה מדויק. איך הבריאה שלנו מדויקת? איך אפשר? אני אשאל אתכם שאלה. עשית פעם תה? בטח. שמת סוכר? שמתי. יצא לך פעם שהתה יצא עם הרבה סוכר, ואתה עושה... נדבק לך השפתיים כמו דבק מגע? אי אפשר לשתות את זה. ראיתם פעם שאישה עשתה עוגה ויצא לה עם הרבה סוכר ואי אפשר לאכול את זה? או פחות סוכר ולא טעים? דבר שמולה, תראו רבותיי, בורא יתברך, תראו איזה מדויק. אכלתם פעם אבטיח יותר מדי מתוק ששמו לו יותר מדי סוכר? מי שם את הסוכר שם? מעניין מי רבב עם הכפית. איזה דיוק להפליא, מפעיל על הרעיון, אתה צריך להתבודד. הרגלת גדל בתוך הרחם פילי פלאות. והרחם שומר עליו ומגן עליו, וכשמגיע חודש תשיעי, ויתן לה השם הריון. כמה זה הריון בגימטריה? מי יכול לעזור לי? כמה זה הריון בגימטריה? ה' ורש זה 205. ועוד 6, הריון. ועוד 6, 211. ועוד 10, נכון? מה אמרנו? הריון. ה' רש, 216. ועוד 6, 221. ועוד נון, כמה זה? 271. 271 יום, אומרת הגמרא, בול זה ההיריון של האישה. ויתן לה השם הריון, 271 יום. לא פחות ולא יותר. זה הזמן. יופי. איך הילד יודע שצריך לצאת? מי פותח לו את הדלת? זמזם אלקטרוני? הרחם צריך להיפתח, צריך להיות צירים ופתיחה. מי עושה את זה? יש נוזל במוח של האישה, שכשמגיע הזמן הוא יורד למטה, הוא נותן פקודה להיפתח. זום זום ייפתח. אבל אם הנוזל הזה נופל לאישה בחודש שלישי, הילד נפל. חודש רביעי, מי אמר לנוזל הזה מתי לרדת? זה היה בפיצוץ, לא? הלאה. אחרי שהילד נולד אוטומטית, יורד נוזל עוד אחד. עוד נוזל. ונוזלים מלבנון. עוד נוזל שהוא יורד ונותן פקודה מהמוח למטה, חבר'ה צריך להתחיל להוציא חלב של הילד מה לאכול. אז הדם נהפך ונעשה חלב. אמר רבי מאיר, דם נעיכר ונעשה חלב. דין נהפך לרחמים על ידי תינוק שבא לעולם. שתבח שם עולם. פילי פלאות. אוקיי, בואו נחזור לעניין שלנו. מה אמרנו? מה אמרנו? איי, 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 רבים חללים הפילה. מה זה הפילה אמרנו? נפל. בעצומים כל הרוגיה. אומר הגאון מווילנה, עכשיו תקשיב טוב, הגמרא אומרת, כי רבים חללים מפילה, זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. הוא עדיין לא הגיע לרמה הזאת שיכול להורות לאחרים. בתורה, בהשקפה, בדבר כזה או בדבר אחר, לא משנה מה. רבים חללים מפילה. מה זה הפילה? תלמיד שלא הגיע להוראה. למה? הוא לא הגיע להוראה, אז מה הוא? נפל. הוא לפני הזמן, הוא עדיין לא בשל והוא מורה. ועצומים כל הרוגיה. מי זה? זה תלמיד שהגיע להוראה ואינו מורה. גם זה גרוע מאוד. הוא יכול לתת לציבור והוא לא נותן לו, יושב בבית שלו, יהיה תולדות נוח, נוח.
מה איתו? לא עזוב אותי, אין לי כוח לאנשים. ועצומים, מה זה עצומים? מלשון עצומים, עוצם את הפה שלו, הוא יכול לדבר והוא סוגר את הפה. אומר הגאון מבין, עכשיו תבין למה יש לו תרצח בקמץ ולא תרצח בפתח. לא תרצח בקמץ, מי זה? זה זה שיכול, שהגיע לו רע ולא מורה, הוא קובץ את הפה שלו. אז הוא רוצח בסגירת הפה. ויש לו תרצח בפתח, צריך לסגור את הפה שלו והוא פותח אותו. שתיכם רוצחים. אתם הבנתם? זה רוצח וזה רוצח. רק זה רוצח מהכיוון הזה, זה רוצח מהכיוון השני. סתום את הפה. לא הגעת, סתום את הפה. אתם יודעים כמה פעמים, רבותיי, ואנשים לא מבינים את זה, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. פעמים, יש לנו כאלה יציאות, יושבים עם דודים. אתה יודע שהם לא יקבלו ממך, מה אתה מבלבל את המוח? שומע? שומע, חלה שבת חיה מתשעה. שמע, אתה עושה את השדיות האלה, אני יכול להגבין אותך, אתה עושה ששנא אותך, ישנא את התורה, ככה ניגשים לבן אדם. אתה לא יודע, סתום את הפה. אתה יודע להעיב עליו את זה, למשוך אותו בחבלי האהבה, דבר. תשמע, הרב סיפר לנו סיפור, אותך לשמוע את הסיפור, תן לו, אני יודע, אולי גם את הסיפור אתה לא יודע, יש כמה דודים לספר סיפור. הוא שומע את הסיפור, אומרים, איזה מפגרים הדתיים האלה, מה זה הסיפורים האלה? הוא גם לא יודע להעביר מסר. צריך לדעת להעביר מסר. אדם צריך להיות עם מודעות עצמית. אתה יודע שאתה יודע להעביר מסר, תעביר אותו, לא יודע, סתום את הפה. לא חייבים לדבר, סתום את הפה, בן אדם, סתום את הפה, יש מצווה גם לסתום. שתוק, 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 לא יודע לדבר, שתוק. שואלים אותו הלכה, אותה. מה זה? החוש ההלכתי. נראה לי. מה זה נראה לי? זה אחריות, אבל אדם שאל אותך שאלה. אתה יודע מה תגיד? יש לי בשבילך משהו, תדע לך משהו שתמיד אתה תהיה צודק. אתה יודע מה זה? לא יודע. תמיד אתה צודק. מה? לא יודע. שמע לי, אם אתה לא יודע 120%, 200%, אל תגיד. ספק הכי קטן? אל תגיד. יכול להיות שאתה יודע, אבל חסר לך פרט? אל תגיד. מה אבל הוא שואל? שישאל מישהו אחר. למה אתה המציל חיים? אין אחר באזור, זהו, נשארת לבד? סתום את הפה. שתוק. מה העניין לדבר כל כך הרבה? יש מצווה, רבותיי, לשתום, לסתום את הפה, כשם שמצווה, אותו מצווה בדיוק, דרי לך עצמכם, זה מדבר, וזה לא מדבר שאתם מקבלים אותו מצווה. כשם, אתם יודעים מה זה כשם, אחד אל אחד. מצווה לומר הדבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר הדבר שלא נשמע. אתה יודע, פה לא ישמעו אותך, סתום את הפה. אתם יודעים כמה פעמים אני באתי להזכרות? אני מקבל עצבים שאני מגיע להזכרה ומישהו מדבר לפניי. אני שונא את זה. אני לא אוהב לכבות שריפות של אחרים. מדברים שטויות לפניי, אין לי כוח. אני אומר לאנשים, אתה רוצה לבוא להזכרה? אוי ואבוי לך אם מישהו מדבר לפניי. אוי ואבוי לך, אני לא בא. עכשיו, פעמים אני בא, אז אחד האנשים ראה שאין אף אחד, פותח את הפה שלו. אתם יודעים, אני שמעתי לפעמים אנשים מדברים כאלה שטויות, אבל... בואי נה, בא לי לקבור את עצמי באדמה, בואי נה, למה אתה מדבר, אבל למה אתה מקשקש במוח? גאווה, נטו גאווה, להראות אני יודע. תסתום את הפה שלך, תסתום את הפה. תלמד לדעת שלפעמים השתיקותיך יפה מדיבוריך, השתיקה הכי טובה. היא מילה בסלע משתוקה בטרן, השתיקה שווה שניים, שתוק. עיקר לדבר, עיקר לזרוק מילים. מי יכול אחר כך לתקן את מה שעשית? רבותיי, צריכים לדעת. אחד הלימודים הכי גדולים בחיים זה לדעת, לא לדבר, לדעת לשתוק. בשעת המפזרים, כנס. בשעת המפזרים, פזר. מה זה אומר? שעה שמפזרים, יש הרבה שמדברים. שתוק, יש מי שידבר. בשעת המכנסים, אין מי שידבר. דבר, בכל זה בתנאי, שאתה יודע לדבר. לא כל אחד יודע לדבר. לא דרך אגב, כל אחד יודע להעביר מסר. יכולים להיות גם אנשים לפעמים גדולי עולם בתורה. ואין להם כושר רטורי, הוא לא יודע לדבר. הוא מדבר, הוא גאון עולם, כל הציבור יושב. לא כל אחד יודע לדבר. אז הם מבינים את עצמם הרבה פעמים, הוא לא מדבר. אבל יש אחד אלו מודעות עצמית, קשקש, קשקש, ואנשים אומרים, אללה, מתי הוא יסיים כבר, אכל לי את המוח, לא מבין מה הוא רוצה בכלל. מה הוא רוצה הבן אדם הזה, אכל לי את הראש, לא מבין כלום. צריך גם מודעות עצמית, לדעת, בוא נה, אתה לא לדבר, סתום את הפה שלך. אתם יודעים, פעם היה סיפור, הרב עובדיה עליו השלום סיפר את זה. זכותו יגן אלו כל ישראל, אומר, איזה איש אחד, הלך לשיעור, ובשיעור תורה הרב סיפר בדיחה. ואנשים ישבו על הרצפה מצחוק, והבעל התקרקר, בא הביתה, אומר, אני חייב לספר את זה לאשתי. סיפר לה את הבדיחה, אחרי שהוא מסיים את הבדיחה, עושה לו, נו, מה נו? בא לו לתת לה בוקס, מה נו? תצחקי! לא מצחיק. אחר אני מגרש אותך עם מחשמך ואימא שלך ביחד.
בא לרב. אמר לו, רב, אני מגרש אותה היום. היום הזה! אמר, מה קרה? לא רוצה להיות את השנייה, זה פושטם הזאת, היא לא מבינה עניין. זה דיקט. היא לא קולטת כלום. אמר לו, למה? מה קרה? הרב זוכר שסיפר אתמול בדיחה? פגר זה, בא להתגרש, זוכר בדיחה. מה הקשר? לא הבנתי. נו. הרב, צחקו. אמר לו, בטח. אמר לו, אני צחקתי. אמר לו, אתה התעלפת. הרב, איזה היגיון יש בעולם? אם לא רק שהיא שונאת אותי, סיפרתי לה את הבדיחה, היא עושה לי נו. אמר לו, הרב, טוב, חכה שנייה, שב. גברת שבי, שמי בדיחה. סיפר לה את אותה בדיחה. האישה, אף לה מטפחת, אף לה הראש. אמר לו, הרב, אתה רואה? הנה, לך היא צועקת לי לא, היא שונא אותי, זה. אומר לה, הרב, היא צריכה להתגרש ממך, אתה לא יודע לספר, זה לא ש... אתה לא יודע לספר בדיחה, יש כאלה מספר לך בדיחה, וספר לך כמה מצחיק בבדיחה. אתה קלטת את העניין, זה בגלל זה. אומר לך, הבית, אני לא יודעת, ככה מזורים בדיחה, סתום את הפה שלך יותר טוב, שתוק. אתה לא יודע לספר בדיחה. מי שיודע לעצור במקום הנכון, ולתת את הניואנס הנכון, ואתה מבין, פאק! זהו, זהו, וזה. למה אתה לא צוחק? נראה לי צחק, כאילו, אתה לא... אין פה, כאילו, אתה... לא אמרת את זה נכון. לדעת להעביר מסר, רבותיי, זה עבודה. אז או שיש לך את זה, או שאין לך את זה. או שאתה לומד לעשות את זה. אבל אין מה לעשות, יש אחד נולד עם זה, יש אחד לא נולד עם זה. יש אחד לומד את זה, יש אחד לא למד את זה, והוא מנסה לעשות את זה בכוח. מה אתה מנסה לעשות בכוח? אתה יכול להיות צייר בכוח? איך הציור שלי? בוא נחת חד גועל נפש. זה לא ציור, זה קשקוש בלבוש, מה אתה? מה קרה לך? אתה לא רואה איזה עומק יש פה? בטח עומק. אפשר לטבוע בפנים. מה העומק? זה קשקוש. לא כל אחד צייר, וגם לא אחד מוזיקאי. אחד בא, יאלי, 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 מאיפה הביאו אותך? זה עוד מעט יורד גשם, אח שלי, מאיפה הגיע את להקת העורבים הזאת? מאיפה אתה הגעת? איך אני נשאר אח שלי, אה? לא נולדת עם כל, מה לעשות? מה, כל אחד זמר, כל אחד פייטן. אין לך את זה, עזוב, צא, לך הצידה. תבין את עצמך, תבין, שתוק, צא הצידה. לא כל אחד יודע לעשות, להיות בניים, וכל אחד יודע להיות חשמלאי. ויש אחד שנולד, וואלה, ידיים זהב. איפה שהוא נוגע, מצליח, הוא יודע להיות חשמלאי, וזה, אתה לא מאמין, בואי נה, בן אדם הזה כל... איפה שהוא נוגע, הוא יודע. ברוך השם, בורא לעולם אתה לו. יש אחד רבותיי בשביל לתמור, תפוק, אני אומר לכם, יש לי בשכונה אנשים, לתלות תמונה הוא מזמין איש מקצוע, שיקדח וישים לו דיבל ובורג. תגיד לי, אתה רציני? כן, יש כאלה שלא יודעים לעשות את זה. אומרים, אני אקדח, אני אקדח באצבע שלי. איך תגיע האמת? אקדח על האצבע. דפוק פטיש, הוא לא יודע. כלום! יש יצירתי, יש פחות יצירתי. יש אחד יותר מצליח לו במחשבה. אחד יותר בדיבור, אחד יותר... בסדר. ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה. להכיר את עצמי, זה אחד הדברים הגדולים. אבל צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול. כמו שאמרתי בתחילת הדברים. לראות לאן הדברים באמת הולכים. כל דבר שאני עושה, לראות מה עומד מולי. רבותיי, להיות חכם הרואה את הנולד. מי זה שמדבר איתך? מי זה המייעץ לך? הוא באמת אחד כזה ש... היידי דריד למפלט מבלה, לא בעלה, הוא רק מדבר בבלת המוח. הוא יודע משהו מהחיים שלו או לא. ולא להיות פריירים, להאמין לכל אחד, רבותיי. היום זה נהיה דור שמאמינים לכל אחד, כאילו, בואי נה, כל אחד נהיה לגדול דור. מה זה, מה זה הדבר הזה? כל אחד לוקח לעצמו שרביטים. אני לא רוצה לפרט יותר מדי. אבל אני שמעתי דברים, אני אומר לכם, רבותיי, סמרנה שערת אנוש. הלו, לא כל אחד יכול לקליטו לעצמו אצטלה של מדריך ואומר מה לעשות ומה לא, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. זה שאלות לפעמים מראות גורל ש... וזה כמה פעמים אנשים באים אליי פה, למשרד, ואני אומר לו, אדוני, נראה לרב קניאבסקי. אבל אני באתי אליך. נכון? אני לא יודע, נראה לרב קניאבסקי. אז באתי אליך, מה אני? מה אני איש האלוקים? אני יכול לעזור לך, מה שאני מבין, יש לי ניסיון, מבין, טק, טק, עושה שקלות. אם אני רואה שזה בגדר היכולת שלי לנסות להגיד לך כן, כן, לא, לא, אדוני, סהלה. כמה פעמים ליד אנשים אני פה מתקשר, לרב חוטה, לרב זה, לרב... מה, יש לי בושה ממשהו, ממה? אני מדבר פה אמת, מה, אני הולך לשקר מישהו? מה אני מנסה פה להגיד לכולם, אני איש בן על מוות ואני יודע הכל, בשום פנים ואופן לא, אני לא יודע כלום. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, דבר שמולד, ואני מכיר בעצמי שאני בטוב בו בסייעתא דשמיא, אני יכול לתת לך עזרה. נשמה שלי פה, קצרה ידי מיושיע, אני לא יכול. תעבור הלאה. יש עוד מישהו. טוב שבא רופאים לגיהנם. למה? אחלה רופא, טוב שבא רופאים, מה אתה רוצה? אם הוא מרגיש את עצמו טוב שבא רופאים, הוא לגיהנם. למה?
כי אם הוא טוב שברופאים, אז מה הוא עושה? יש לו ניתוח. עכשיו הוא הסתבך בניתוח. הוא נקרא טוב שברופאים. עכשיו, לפעמים, אתם יודעים, לא משנה טוב, לא טוב. יש עוד מנתח בחדר השני. עכשיו אתה מסתבך בניתוח, יש לו סיבוך, והוא לא יודע מה לעשות. הוא רוצה להתייעץ עם השני, ומה הוא אומר? אם אני אתייעץ איתו, יגידו שהוא יותר טוב ממני. אבל הרוב חולה פה, מונח פה, החיים שלו על כף המאזניים. לא משנה, שימות על קדושת שמי. תגיד, אתה מפגר? אתה טוב שברופאים, אתה לגיהנם. אתה שומר על השם הטוב שלך, אתה לגיהנם. תוריד את הכבוד שלך, תזיז הצידה. סלח לי, אדוני, מה אתה אומר? אתה מתייעץ איתי. תדע לך שדווקא אז הרופא ההוא יעריך אותך פי אלף. פי אלף. אני אומר לכם, אני מתייעץ ומתקשר לרבנים שהם חברים שלי ושואל אותם ושואל דעתם. הרב, אתה מתקשר אליי? כן, אני מתקשר אליך. זה רק מגדיל את הערכה שלהם יותר. מה, אני מתבייש ממישהו? אני בחיים שלי לא הייתי כזה ולא יהיה כזה. אני שונא את זה, בא לי להקים את הדברים האלה. אני לא מצליח להבין איך יכול להיות קו חשיבה כזה בכלל. מה זאת אומרת? אני לא מבין. מה, יש בושה להתייעץ? זאת תשועה ברוב יועץ. מה דעתך? אולי אני חושב לא נכון. בוא נתאם. למה לא? איפה יש את הבעיה הזאת? כל זה גאווה סרוחה. ולכן, רבותיי, אני אומר, כל אחד ואחד מאיתנו ידע לעצמו. מי שרוצה לכוונן לעצמו דרך חיים נכונה, הלו, אין לך בחיים שלך רבנים. יש לך רב. עשה לך רב, לא עשה לך רבנים, מסתלק מן הספק. הרב ההוא אמר לי ככה, והוא אמר ככה, והוא אמר ככה, בוא נעשה אין דנדינו, שרי תבחר וקרב שכון חצריך. נראה לי, אני אעשה ככה. תגיד לי, מה זה, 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 זה חיים, זה תורה? שטויות. זה שטויות, זה לא ככה לא עובדים. יש לך קו, תדע לך, מי שיש לו רב קבוע, יש לו סייעתא דשמיא גם. ואיפה שהרב שלך ידע, ואם יש לך רב כזה שאתה יודע שהוא כזה אמיתי, שהוא יודע להגיד לך, אדוני, פה אני לא יודע, לך הלאה, אני מעביר אותך למישהו אחר. או, אני יודע שזה בן אדם שאפשר לסמוך עליו. תדע לך, אם תמיד הוא עונה, וזה לא ממש גדול דור, אנחנו בצרות. אנחנו בצרות. קשה מאוד שאדם ישלוט בכל דבר וכל... אתם יודעים מה? אפילו הקטע הזה של... אני רוצה לומר לכם, אפילו הקטע הזה של לפעמים שומעים רבנים ברדיו שואלים שאלות בהלכה. זה מפחיד. מפחיד! שואלים שאלות. כמה בן אדם יכול לדעת בשנייה, בשלוף, את כל התורה כולה? שואלים שאלות מחושן משפט, מפה, משם. הרב יצחק יוסף, בן פורת יוסף, אתם יודעים גם הידע יש לו? זה מחשב מהלך. הוא היה בקריית אונו. אמרו לו, הרב, שבוע הבא, אם אפשר, הרב יבוא לפה, והרב לא ייתן שיעור. נעשה שוט, אנשים ישאלו שאלות. אמר להם, מה נראה לכם, שאני גדול דור? תכתבו לי את השאלות, אני אתכונן עליהן, ואני אענה לכם, שאני לא אענה טעויות. מה זה? קשה מאוד. יודעים כמה פעמים אני שמעתי לצערי, אני לא אציין שמות חלילה. רבנים עונים ברדיו, והיה פעם אחת שזה ממש חרה לי כל כך, שמעתי רב עונה דבר, בוא נה, הפוך, הפוך! ולמזלי מהשמיים, שמזיקה אותי למחרת, שמעתי אותו חוזר בו ברדיו. סליחה רבותיי, אתמול אמרתי משהו וטעיתי, אם לא היית שם לב. זה קשה מאוד לענות ככה, מאוד מאוד קשה. אז אני אומר, גם שמעת ברדיו, טוב, תכבד את הרב הזה, מצוין. תבדוק את זה באמת אם זה נכון. שמעתי שאומרו ככה, זה בסדר? אפשר לסמוך על זה? זה בסדר? מה, לא מבין, מה? זה קשה מאוד. הגמרא אומרת על רבי יהודה הנשיא, בזה אני אסיים. רבי יהודה הנשיא. בא תלמיד לשאול אותו שאלה. בא אליו אחד התלמידים, הרבנים האחרים, ואומר לו, שיננה! תלמיד חכם, שנו. לא אמרתי לך שרבי נמצא במסכת זו. אל תשאל אותו ממסכת אחרת. למה? דילמה לאו דעתה, אולי הוא לא יודע, הוא יתבלבל, ויענה לך שיבוש, ואחרי זה הוא יתבייש. רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא, תשמע, אולי הוא יתבלבל. אולי הוא יתבלבל. תדעו לכם, בדור שלנו יש אינפלציה בתארים. אחד חזר בתשובה שנתיים, הרב, הגאון, האדיר, המקובל, המעיף הלולות, תגיד לי, מה אתה, איפה הלכת? אתם יודעים, אני אראה לכם במסכת ביצה, אתם מתעלפים. מסכת ביצה, רש"י מביא. תשובה זו שמעתי מרבנו קלונימוס. תשובה זו שמעתי מרבנו קלונימוס מרומי. שזקן ובקי בכל השס. רש"י מתפעל, בקי בכל השס. היום, זה בקי בשס, זה... רש"י כותב לך מישהו בקי בשס, רש"י רועד. זה בקי בשס, זה... מה זה? כולם... מה, עברנו את רש"י, את הדורות האלה? רש"י מתרגש! בקי בשס! והיום כולם בקיים בשס, בקיים...
חבר'ה, בואו ניקח קצת פרופורציות. בואו ננסה להבין דברים קצת, לא להיות כאלה דומיינים, כל מה שאומרים לבלוע. הלאה, גם בתוך התורה, אל תאמין לכל אחד. אל תאמין! ההוא וההוא, תרגע, תרגע. תכבד את כולה. אבל תפסיק להשתגע. רבותיי, להיות יציבים על הקרקע. יש בעלי תשובה מעופפים, מה קרה לך? אתה יודע מי זה? זה יכול לקחת מת? ומה? ולמות על ידו. מה למת? מה יכול להקים אותו? מה אתה מבלבל את המוח? די כבר, די, אבל די, די, רבותיי, די, די להפוך את התורה לאיזה מיסטיקה מטומטמת. אנחנו הופכים את התורה למשהו לא טוב, למשהו לא יפה. זה לא נכון. כך לא בודקים חיים, ככה לא חיים. זה לא נכון. מאמינים לכל אחד, לכל מוכר קמיעות, די כבר, נו, זה לא הדרך, זה לא המקום, רבותיי צריכים לדעת. תורה זה משהו הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. אנחנו מסתכלים על זה חס ושלום כמשהו נמוך. לא, ככה זה לא עובד. הלוואי שניתן לנו הקדוש ברוך הוא יאיר עינינו מאור תורתו, שיציל אותנו משגיאות, תן לנו ללכת בדרך הנכונה, ילמד אותנו את הדרך הנכונה לדעת, להגיד, לא יודע, לא להיות גאוותנים, לא יודע, לא יודע, אני צריך לעיין בזה, לא יודע, תבוא אחר כך, לא יודע, מה, לא יודע, מה הבעיה, לדעת להגיד לא יודע זה מעלה גדולה, השם יזכה אותנו בעזרת השם לעלות מעלה מעלה, בתורה ויראת שמיים, יציל אותנו משגיאות ומטעויות, נאמן כמי יהיה רצון.